של אוטובוס של רשות הפלסטינאית שעבר באזור שלנו ופשוט נשרף. מה שראינו זה גופות מפוחמות אבל עם הילקות בית ספר של ילדים בגיל מאוד מאוד צעיר. כשאתה רואה את המראה הזה, זה כבר לא כל כך משנה אם לילד קוראים מוישי או מוסה. זה קשה מאוד. ביפר, מוקד זקה, גבר על פסי הרכבת, מגיעים לזירה, עיבוד צלם אנוש, מתחילים לנסות לזהות, אני מזהה שמדובר באדם דתי לפי הפרטי לבוש, אדם חרדי. אני בעצם מגלה שזה אחד הרבנים של העיר, אחד הרבנים של הישיבה, אדם שהייתי קשור איתו. היה לי מאוד לא קל, לא באירוע עצמו ולא אחריו. הרגע שאפשר להגיד שהנושא הזה עבר לי, קרה רק אחרי שקראתי לילד שלי על שמו. קיבלתי קריאה מזקה על אירוע תאונת דרכים. במקום היו זוג הורים עם רכב שנכנסו במסעית. הזוג הורים נפטרו והיה לי מאוד קשה עם האירוע הזה, כי הגעתי לאירוע ואני מצאתי את הטלפון של הזוג, ואני רואה את הילד שמתקשר ומתקשר ומתקשר ואין לו מי שיענה לו לטלפון.